תשע, תשע, תשע. המשטרה, תוכנית חודשית על פעולות משטרת ישראל. תוכנית הערב מוקדשת למשמר הגבול. ודאי תתמהו מה לברכת המזון המסורתית מפי פעוטות גן ילדים ולמשדר שנושאו גברי כל כך כמשמר הגבול, היחידה המשטרתית המופקדת על ביטחון גבולות המדינה. למען האמת, גם לנו נראה הדבר תמוה כאשר קצין מטה של משמר הגבול שנלווה אלינו בסיור שערכנו במוצבים אחדים של היחידה, הביאנו בשעות צהריים מוקדמות לגן הילדים של מושב העולים גבעת כוח, השוכן קילומטרים ספורים דרומית מזרחית לפתח תקווה, בואכה קולה ומגדל צדק, שני כפרים ערביים נטושים. גן ילדים זה, כדומיו ביישובי ספר אחרים, אומץ על ידי יחידת משמר הגבול. מה לגברים קשוחים, למודי קרבות ויודעי לילות ללא שינה, ולזעתותים בני 3-4 הכרוכים אחר סינור הגננת. משמר הגבול קבע לעצמו עיקרון, שהטיפול בנושא הביטחון השוטף ביישוב אשר מוטל עלינו לא יצטמצם אך ורק לטיפול בנושאים ביטחוניים מקצועיים טהורים, אלא יעסוק גם בשטחים אחרים ובתחומים אחרים של פעילות ביישוב אשר בעקיפין תורמים את חלקם לביטחון בסופו של דבר. אם זה אמור באימוץ גן הילדים ואם זה אמור בטיפול בעיצוב חברתי שלה על ידי טיפוח יחסים הדדיים בין חמולות ובין גורמים מסתחזכים ביישוב, ואם זה טיפול בפעולות תרבותיות שונות ונושאים כלליים אחרים אשר בעקיפין, כפי שאמרתי, תורמים את חלקם לשיפור מצב הביטחון ביישוב. מרים, הגננת, יודעת לספר על חלקם של בחורי היחידה בעיצוב דמות גנה. הם עוזרים הרבה מאוד. אני מוכרחה להגיד שממש מההתחלה שהבניין היה מוכן, אז הם עזרו לי צורה יפה מאוד. כל הזמן היה צמוד אליי בחור, והוא עזר לי בצביעה, בתיקון הרעות, בעברת כל הרעות, כי בצריף היה מאוד קשה והיינו מוכרחים לעבור באופן דחוף, ותוך שבועיים נעשה ממש כל התיקונים, הצביעה, גמרנו ועברנו. מה שעכשיו נשאר זה החצר שצריכים לתקן, לסדר מסביב גדר ומשחקים ועובדים. תגידי לי בכלל, מה המצב הגן כאן? האם העזרה הזו באמת דרושה? היא בהחלט דרושה, בפרט, אולי זה לא כל כך חשוב, בכלל בכפר הזה המצב הוא הארגוני, הוא לקוי, אז פשוט היה טוב שהיה לי אל מי לפנות כשהיה לי קשה והיה לי צורך בעזרה. תגידי, אין כאן איזה ארגוני נשים, ויצו, ארגון אמהות עובדות, הם לא באים הנה ולא עושים כאן את העבודה? לא. למען הסדר הטוב, צריכים היינו אולי לפתוח משדר זה בדברי מפקד משמר הגבול. אך רצינו להעביר גם עליכם, המאזינים, משהו מהרגשתנו ומהתרשמותנו כאשר באנו לטפל בחיילים ומצענום עוסקים במשהו המנוגד לכאורה לתפקידם המוצהר. ולאחר שעשינו זאת, נקרא עצמנו לסדר. לפני המיקרופון, מפקד משמר הגבול ניצב פנחס קופל. בפתח השיחה שלנו, מר קופל, אולי נעלה קצת זיכרונות. מתי וכיצד ומדוע קם משמר הגבול? משמר הגבול הוקם
ככוח שיטפל בעיית ההסתנות באופן בלעדי. היות ונראה היה שבעיית ההסתננות היא איננה בעיה בת חלוף, והיא תטריד את המדינה תקופה בלתי נראית מראש. היה עלינו לגייס, לארגן, לאמן את הכוח, להוציא נוהלים כתובים ולהכשיר את בסיסי הקליטה במרחב כדי שהכוח יוכל להתחיל לפעול. האם זאת תהיה טעות לחשוב שמקומו הטבעי של משמר הגבול הוא בעצם בתוך שורות צהל ולא במסגרת של משטרת ישראל? תהיה זאת טעות לחשוב כך, היות ותפקידה של המשטרה, או אחד מתפקידיה של המשטרה, הוא השמירה על הרכוש ועל הנפש של תושבי המדינה הזו. ועל כן, אין זה משנה אם הפגיעה באה על ידי מסתננים מבחוץ, או שהיא נעשית על ידי תושבי המדינה. ועל כן, כמובן שאי אפשר לומר שאם הפגיעה נעשית על ידי מסתננים, צריך לטפל בזה כוח אחר ולא המשטרה. ועל כן טבעי יהיה לראות שהמשטרה תטפל בנושא הזה. ב', יש אספקטים נוספים של טיפול בפושעים אלה שבאים מבחוץ, וצינורות רגילים, ואומר פתיחת תיקים והבאתם לדין, וכמובן שזה מתפקידה של המשטרה. ועל כן הטיפול בפשיעה על ידי מסתננים היא נעשית על ידינו, והיא כמו כן המשך הטיפול בזה על ידי המשטרה כמובן. האם יש בעיות מיוחדות או קשיים מיוחדים שמשמר הגבול מתלבט בהם כיום? לא הייתי אומר שיש קשיים מיוחדים. הכוח מאורגן, מסודר, חי בתנאים לא רעים בבסיס, שכר שאפשר להתקיים ממנו ואפילו אפשר לחסוך. אולם הבעיה המרכזית היא שאנחנו היינו מעוניינים לקבל קצת צעירים שהם מאורים בחיי הארץ ושרואים את העניין הביטחוני כאחד הדברים החשובים, הדבר החשוב ביותר במדינה, ושמוכנים להקדיש לנושא זה כמה משנות חייהם. זהו משמר הגבול. ואתה, הכירו נא אחדים מן הבחורים המשרתים בשורותיו. אני אוהב חוויות, החיים שלי זה חוויות, על כן אני מבסוט גם בזה, יש בזה חוויות. גם רגש. אדם שיש לו אחריות, יש לו חוויות בזה. כן. אחריות זה טובה אחריות. של זה אני מבסוט דווקא, מהג'וב הזה אני מבסוט מאוד. ואני אוהב חיי הצבא. משמר הגבול זה כמדומני גם כן כמו הצבא. תגיד לי, מה המשכורת שלך? המשכורת שלי יוצא 190 לחודש. וזה מספיק לך? אפשר להסתדר על זה, אם יודעים איך להסתדר עם זה. אתה בעל משפחה? לא. כשתתחתן, תישא אישה ותקים משפחה, אתה חושב שהמשכורת הזו תספיק לך? אני חושב שיוסיף לי. כמה עלולים כבר להוסיף לך? 50 לירות, 60 לירות, זה יספיק. האישה גם כן תעבוד, לא? כשיהיו לך ילדים היא תעבוד? שיהיו לי ילדים? כן. אז יסתדר, נמצא איכשהו. בן כמה אתה זכריה? בן 20, 21. אני טיפוס כזה שלא מחווה ביותר את העיר, מקטנות. ואני בדרך כלל מגיל 14 בערך אני לא נמצא בבית. הייתי חבר קיבוץ, בחסרות צעירות, וכיום באתי למשמר הגבול לאחר שעזבתי את המשק. כי חוץ מזה שצריכים לשמור על ביטחון המדינה ומישהו צריך לעשות את זה, ואני אחד מאלה, יחד עם זה שאני אוהב הרבה חוויות, וכאן אפשר להשיג את זה. אם מדבר ככה בכלל, בתמונה כללית, אז נראה שזה לא הכי קל להיות שוטר גבול, אבל יחד עם זה יש הרבה חוויות. זו עבודה מספקת מאוד, וזה מה שבעיקר משך אותי לכאן. ציון, למה אתה באת הנה? דבר אחד, אני הייתי 8 שנים בקיבוץ מעגן בעמק הירדן. ראיתי שכל החבר'ה שלי עזבו את המשק, אז לא יכולתי לחיות שם לבד. למה לא? החבר'ה התגייסו למשטרה ואני רציתי לראות מה זה, מטרה אחת לחסוך. אני רואה שלא מצליח לחסוך גם כן. אז למה אתה נשאר כאן? מבחינה אחת, אין לי מקום מגורים פה בעיר, אם כבר או המשטרה או המשק. כן.
אם נסיע איכשהו לחסוך קצת כסף להסתדר איכשהו בחיים. ג'ילבר, אתה רואה במשמר הגבול מקום עבודה לטווח ארוך? לאו דווקא. ייתכן שאני אמשיך. בכל זאת לא במשמר הגבול עצמו, אלא במשטרה רגילה, היות וזה אותו גוף. אני חושב אולי לעשות קריירה במשטרה רגילה. העבודה אי אפשר לומר שהיא קשה ביותר, כי עצם העניין שהם עושים בה זה מספק. ויש דבר אחד שהוא קשה, זה החופשות בעיקר. יש, אנחנו עובדים בדרך כלל 5 ימים יומיים, אז רווקים עוד איכשהו מסתדרים עם זה, אם כי לנשואים זה קצת קשה. עובדים 5 ימים, יוצאים יומיים כרגיל, כפי שאמר מזרחי, והחופשות כרגיל. אבל מה, השינה לא נוח לישון ביום. מעדיף לישון לילה אחת בלילה במקום לישון 3 שעות ביום. זו חיי חבר'ה, חיים במשותף יחד. זהו הסיפוק הממשי של העבודה הזאת. נעבור עתה לתפקידיו היומיומיים ביטחוניים של משמר הגבול. תפקידי היחידה במידה רבה הם תפקידי מנע. על ידי קיום תצפיות בנקודות המועדות לפורענות, ניתן למנוע תקריות גבול, חדירת רועים על עדריהם לשדות באזורי הספר, ומניעת חדירת פלחים שכנים אשר עקב שנות הבצורת מציפים את שדותינו וקוצרים תבואה לא להם. אל תצפית כזו הצטרפנו אף אנו. טוב, לפנות אחורה, וכל אחד שיבדוק ויכניס מחסנית. הכל בסדר. טוב, אם הכל בסדר, אז עלה למכונה וסע. הגענו עם הבחורים למקום התצפית. מה פעמים בשבוע אתה יוצא לתצפיות כאלה? זה תלוי, פעמיים תלוי בשטח גם כן. אם יש מקרים, אנחנו שוכבים במערבים, אם לא יוצאים לתצפיות וסיורים. זה, כן, כן. לפעמים פעם, לפעמים פעמיים, לפעמים שבוע רצוף. זה תלוי מהמפקדים שלנו. זה ג'וב קשה בכלל להיות שוטר משמר הגבול ובג'ובים כמו שלך. בוודאי, זה בחורף זה קשה, אבל בקיץ זה נעים מאוד. בחורף זה קשה מאוד? כן, מבחינת קור ומבחינת גשם. אז למה אתה יושב משמר הגבול אם זה כך קשה? זה, אני אגיד לך, זה שאלה שאינני יכול לענות לך עליה. זה כל אחד יש לו משלו. אחד מתגעגע ואחד לא מתגעגע. אני התגעגעתי למשמר הגבול. מתי, אני גיליתי רועה עם עדר. הוא מזוין, אני חושב. בוא תסתכל. בסדר, אני רואה שני רועים מזוינים עם נשק עם 200 ראש. אני מיד הודיע על הבסיס. שד, שד, כאן שד אחד, הודעה עבור. שד אחד, כאן שד, רות עבור. רות, גיליתי כ-200 כבשים נכנסו בשטח שלנו כ-500 מטר. נא להודיע ומהו הוראתך. עבור. שד אחד, כאן שד, אמתן. שד אחד, קל שד, המשך בתפקידך, כוח לתפיסת העדר, יצא למקום, עבור. רות בסדר, רות סוף. מה אתה מתכונן לעשות עם אותו עדר שנראה כאן לפני דקות אחדות? פשוט מאוד, אני מחכה לכוח, ואני תופסים את העדר ומביאים אותו, ויש בירורים, ואחר בירורים, או מחזירים את העדר, או מטפלים בזה. יש שלב יותר גבוה שמטפל בדברים כאלה. תפקידים אלה ודומיהם, הנראים לכאורה שגרתיים, אינם מוצאים הד מספיק בציבור. אך זכורים ימים, והם אינם רחוקים ביותר, כאשר מבצעיו של משמר הגבול עמדו במרכז התעניינותנו וחרדתנו. זכורה עדיין היטב תקופת פעילות יחידות הפידאינים אשר חדרו לגבולות ישראל מרצועת עזה למבצעי רצח, שוד וריגול. כמה מוותיקי משמר הגבול מעלים זיכרונות. זכור לי פעולה
שהסתיימה בסופו של דבר מצד אחד ברצח מחריד של חמשת הילדים בשפחיר, ומצד שני בהצלחה שלנו לאחר קרב ורדיפה בחולות נרגלים. הלילה הזה היה עבורנו ליל שימורים. במשך כל הלילה סגרנו את כל אזור הרובים עם כוחות יותר גדולים על מנת למנוע יציאתם של אותם הפדאינים, שעדיין לא היה ברור לנו מה כוונתם וכמה הם מונים בדיוק, ועם אור הבוקר להיכנס איתם לקרב מגע ולחסלם. ועם שחר התגלו מספר עקבות והחלה פעולת הרדיפה. סמל ליפה, ספר מה זכור לך. התחלנו לסרוק את השטח, התפזרנו בשרשרת, הדרך הייתה קשה, מלא דונות. המשכנו בחיפושים, נתתי הוראה לשוטרים שיהיו בקשר עין איתי, ולאחר המשך של הזמן מצאנו את העקבות. העקבות היו ברורות. המשכנו ללכת לסרוק את השטח, מצאנו מחסנית של קרל גוסטב. המשכנו אותה למצאנו גרביים, ואחר כך נעלי מגומי. עד שהגענו למקום ששם הם הסתתרו, שם היו שיחים, ושם הם נעלמו העקבות. מפקד המחלקה החליט שאנחנו נתפזר בשטח ונקוף את השיחים הללו שהם גודלים באמצע החולות בשרשרת. אז השוטרים התפזרו ואני הייתי במרחק של 5 מטר בערך מהם. ירדתי מהסוס, ביד ימין הייתי מחזיק את האוזי, ביד שמאל הייתי מחזיק את המושכות של הסוס. לפתע הם קמו והם הרביצו צרור. במקום שיפגעו בראש שלי, הצרור כנראה היה מקוון לראש שלי, פגעו בראש של הסוס. אני שחררתי מיד את הסוס, שכבתי ארצה והתחלתי, נכנסתי בקרב איתם. הסוס שלי ברח למושב בן זכאי, ולמזלו שם היה רופא וטרינרי וקיבל את הטיפול. הכדור נכנס בצד אחד ויצא בצד השני. החבר'ה שלי שהיו מפוזרים בשטח ראו את העוקף עם הסוס מלא דם, חשבו שגמרו עם ליפה, אבל לא גמרו. להיות שאיך שאני פתחתי באש, הם הכניסו את הראש שלהם בתוך האדמה. התקרב עליי קצין אחד והוא שאל אותי, מה קרה לך ליפה? אני אמרתי, אני מרגיש טוב, הם נמצאים שם, תביא לי רימון. הוא זחל והביא לי רימון והכנסתי עליהם רימון. בינתיים התרכז הכוח שהיו מפוזרים בשטח, ומפקד הפלוגה נתן הוראה לשטוף באש את החורשה הקטנה. לאחר ששטפנו באש, אז מפקד הפלוגה נתן הוראה לסמל אנצילבי זכרנו לברכה לכנס ולהתחיל להוציא אותם. איכשהו נכנס שמה, כנראה שהיה עוד פדיון אחד חי, הסמל אנצילביץ' כיוון את הנשק ופתח באש, וכנראה שהפדיון גם כן הם לחצו בהדק באותו זמן, שניהם נפלו באותו זמן. בזה חוסלה באזור הזה בתקופה ההיא למעשה עד מבצע סיני פעולת הפדיון, ואפשר לציין זאת כפעולה האחרונה בקנה מידה גדול בגזרה זו. ומן הזיכרונות על מבצעים גדולים ויוצאי דופן, נחזור אל העבודה האפורה היומיומית. עם יסוד משמר הגבול הייתה הכוונה קיום חיל ספר שתפקידו יהיה לשמור על הגבולות בלבד. אך עם השנים שינתה היחידה פניה במידה לא מועטה, וקיבלה על עצמה גם את החזקת הביטחון השוטף בתוך היישובים עצמם. מפקח יעקב, קצין יחידה בפרוסדור ירושלים, מספר. האנשים שלנו ביישובים הם מדריכים את התושבים בשמירה, מסייעים לתושבים בשמירה על רכוש ועל חיים בתוך היישוב. האנשים שלכם יושבים ביישוב, חיים ביישוב? בוודאי, יש לנו, האיש שלנו, הנציג שלנו, הוא גר ביישוב, הוא איש היישוב עצמו, לעתים גם לא משק עזר בתוך היישוב, כלומר שהוא חי את החיים של כל אזרח
ביישוב. נוסף לזה יש לו את התפקיד של האחריות על השמירה במקום. אני מבין שהשמירה עצמה, השמירה במקום, מתבצעת על ידי התושבים של המקום עצמו ולא על ידי שוטרים, אנשי משמר הגבול. זה נכון חלקית. התושבים עצמם מתנדבים לשמירה. יש לנו חוק השמירה שמחייב כל תושבים שגרים ביישובי ספר לצאת לשמירה. אבל נוסף לזה, כסיוע, אנחנו נותנים גם אנשים שלנו לשמירה ביישובים. לפעמים כשיש איזה יישוב שהוא פגיע במיוחד, אנחנו מתגברים את היישוב באנשים שלנו. מפקח יעקב הביא אותנו אל אחד הכפרים באזורו. הרב סמל טוביה תיאר את המקום בו אנו נמצאים. אנחנו נמצאים באחד היישובים ליד עמק האלה. התל שאתם רואים ממול, זהו תל הזיקה. כאן ישב ראש המלכים שנלחמו ביהושע בעת מלחמתו בגבעון. אנחנו בדיוק במבואות עמק האלה, לא יותר מאשר כמספר קטן של מאות מטרים מהמקום שבוצע בו קרב דוד וגוליאת. מרחקנו מהגבול הוא בערך כשישה קילומטר. אני מבין שמבחינה ביטחונית המקום הזה הוא לא כל כך אידיאלי. אנחנו נמצאים בעמק, אני רואה, שמוקף הרים. נכון, והלילה הוא קצת יותר מואר. תתחשב בזה שאם היה לילה חשוך ויחד עם זה עמק שממנו הוודיות, כמו שאתה רואה, מובילים ישר עד לגבול, תתחשב לזה שזו אולי אחת הסיבות שהמקום הזה הוא יותר פגיע ממקומות אחרים. ובכן, כפי ששמעתם זה אתה, מקום זה פגיע במיוחד. לפני ימים אחדים הראה כאן גניבת צון. בקרבת הדיר ממנו נגנבו הכבשים, סיפר לנו רבש שמעון, אגב רבש, כפי שסיפר מפקח יעקב, ראשי תיבות של רכז ביטחון שוטף, איש משמר הגבול הגר בכפר. ובכן, סיפר לנו שמעון הרבש את פרטי המקרה. הנה הדיר אשר בו נגנבו הכבשים. לאחר שנגנבו הכבשים אני מיד גיליתי והודעתי לבעל הבית, הכבשים שלך נגנבו. אז הוא יצא ולאחר זה רצתי להודיע לכוח. כן, איפה בעל הבית? הבעל הבית, הנה הוא נמצא פה. מה שמו? יוסף. יוסף, בואנה. כן. יוסף, ספר מה היה בדיוק. אדוני, אני ישנתי בבית, אני לא ידעתי, היה דיר סגור עם המנעול. אז בערב בשעה 10:30 ככה באו שומרים, בדקו את הדיר, אחר כך אחרי בשעה 11 הם דפקו את הדלת, אמרו לי איפה הכבשים שלך, בדיר? אמרתי כן, בדיר. אז הם אמרו שאיננם בדיר. אז הרבש בא, תכף הוא בדק את המקום, אחרי ש... הוא הלך, בדק את העקבות של הכבשים, הוא ראה שפרסו את הגדר ביטחון מסביב לכפר. אז אחרי שהוא ראה את זה, תכף הוא בא, הוא הודיע למשטרה. המשטרה בא, הם הלכו אחרי הכבשים, קילומטר וחצי בערך, ככה תפסו את ה... גילו את המסרן ברח, החזירו את הכבשים. אנשי הכפר, על אף תחושת הביטחון התבועה בקרבם, לא תמיד מוכנים לאחר יום עבודה מפרך לצאת לתפקידי שמירה. על הרבש בין היתר לדאוג לכך שהשמירה תבוצע כהלכה. יהודה, כן. אתה שומר חביבי הערב. אני לא יכול לצאת לשמירה. למה? אני עייף. עבדתי 8 שעות ואני עייף. בסדר, אתה עייף, אבל אנחנו מוכרחים לשמור. מוכרחים לשמור, לך תוציא מישהו אחר. אבל אני לא יכול. אתה לא יכול, אתה מוכרח לצאת לא שלך. אני לא יכול לצאת. אז תשמע חביבי, אני לפני לוועד, והוועד יחייב אותך, אחר כך זה יהיה לך יותר ביותר. טוב, אז תצא אותי לפחות. אני לא יכול, מכיוון לא. שאחר גם כן עייף כמוך. טוב, אולי בכל זאת תחפש.
אני לא יכול לחפש, כבר מאוחר מדי בשביל השמירה, אני לא יכול לחפש עכשיו. אז אני לא יכול לצאת. הרי קיבלת הודעה אתמול, אתה היית צריך להיות מוכן. קיבלת הודעה, מרדתי קשה ואני לא יכול לצאת. בסדר, אבל אתמול היית צריך להגיד לי, הייתי דוחה אותך. טוב, אני אצא, אבל אני אשן בזמן השמירה. אתה לא צריך לישון, אני אפקח על זה שלא תישן. טוב. בסדר, אתה מוכן? בסדר, אבל אני לא כל כך מוכן. אתה כן תהיה מוכן. בשעה 6:45 תהיה במחסן. בסדר, אני אבוא. אני אבוא, אבל אני אצא רק פחות שעות. אין פחות שעות. אין. אני לא יכול. כולם יהודים וכולם צריכים לשמור כמו שצריך. בסדר? בסדר, אני אבוא. בסדר גמור. אז אתה עוד 6:45. לא, אבל בכל זאת אולי אני מבקש, תדחה אותי. שמע יהודה, אני מבקש, אל תתווכח, כי אחר גם כמוך, כולם עבדו, נכון? טוב, אני לא אעשה הרבה סיורים, תדע לך. אתה חייב לעשות... אפילו מה שתעשה לא נעשה הרבה סיורים. אתה מוכרח לבדוק כל שעה אדיר. טוב, נבדוק. זהו. נבדוק כמה שאפשר. מוכרח להיות ככה, אחרת לא נוכל לעבוד. טוב, בסדר. זהו. תצפיות, שמירה בתוך היישוב ובגבולותיו, והקפדה על ביטחון שוטף, אין בהם עדיין כדי להבטיח במידה מספקת את גבולות המדינה. משום כך, אחד מתפקידיו של משמר הגבול הוא להבטיח כי כל המנסה לחדור לשטח המדינה שלא כחוק ולמטרות פשע יבוא על עונשו. המערב המוצב בשטח לא רחוק מן הגבול עונה על תביעה זו. תראו בחורים, אתם הערב יוצאים לשתי מערבים. מנסור יוצא למערב מספר 7 וברגוביץ' יוצא למערב מספר 8. תפקידכם לחסום את הציר של החרוב. ברור לכולם? ברור. שאלות? אין. תחבות שתהיית, יש לך? כן, סמן. רימונים, יש לך? כן, סמן. פוץ? זה מרעיש. אז תסדר את זה טוב, שלא ירעיש. תצא החוצה קצת, תסדר את זה. בסדר. תקפוץ אתה. זה הממייה, לא מליאה. בסדר, אסמל. תרוץ, תמלא את הממייה. בסדר. מיד לעלות על המכונית. אני כבר רגיל על עבודה הזאת. טוב, אוקיי, שימו לב בחורים. אתה שוכב לכיוון הזה. כן. תציב את המקלע לשם. בסדר, תשכב שם, בונה. בונה מקלע. כן. טוב, יוסף, שכב לצד שני. כן, בסדר. אתה תרפה, תבטיח אותנו מהקו. שימו לב, תשמעו איזה רשרוש. אז תן רמז ברגליים. תן לי מכה ביד. סלח לי המפקד. כן. הבחורים מכירים טוב טוב את השטח הזה כאן. בוודאי, תראה, זה העבודה שלנו. את זה אנחנו אוכלים. אנחנו מכירים כל מטר אדמה פה בסביבה. אנחנו שוכבים כמעט לילה. זה העבודה.
אתם מכירים גם איך השטח הזה נראה ביום? בוודאי. אנחנו לא יוצאים לשטח בלילה לפני שנעבור אותו ביום. כל החבר'ה מכירים פה טוב את השטח. אנחנו עומדים במשמר על גן ועל פרי על צור ומכונה חוליית השומרים נכונה על גן ועל פרי על צור ומכונה חוליית השומרים נכונה. זהו משמר הגבול, יחידה במשטרת ישראל אשר כמוה לא תוכל למצוא במשטרות אחרות בעולם. על יחידות אחרות, משטרתיות יותר, בתוכניות הבאות בסדרה זו. האזנתם ל-999 סדרת תוכניות על משטרת ישראל, הערוכה בידי אלימלך רם בהשתתפות זיוי שורר.